מכירים רביון? אני מאוד אוהב את זה, לשתות את זה ככה אפילו. אבל יותר טעים שמוסיפים לזה כל מיני פירות. איך לעשות את זה עם תפוחים? אפשר לעשות את זה עם כל פרי. מה שאתם אוהבים, מה שבא לכם, מה שיש בבית. סוכר, כי הרביון קצת חמוץ, וגם התפוחים חמוצים. קרח ובלנדר. לרוויה, רביון תפוחים. וואי, מעולה.